שלשיטתך, כן, גם ארצות הברית עם 13% גירעון, גרמניה, צרפת, כולם חורגות מהתנאים. אז כן, הממשלות היום נמצאו במצב שהוא הרבה פחות טוב ממה שהיה בעבר, בוודאי לא אידיאלי, אבל לא פשיטות רגל. רגע, אז למה השווקים מגיבים בירידות? אני לא אגיד היסטריה, אבל זה כביכול משפיע על המשקיעים בעולם. כן, יש פה איזשהו גלגל שכזה. שוב, אני רוצה להדגיש, המצב ביוון זה לא שהוא טוב, הוא לא טוב. אתה יכול להוסיף לה משוואה הזאת את ספרד, וגם את איטליה, ועוד את אירלנד, ועוד כמה מדינות שהמצב בהן הוא לא טוב. תוסיף לזה, בוא נגיד, באז תקשורתי שמחפש את הדובאי הבאה בלהט, תוסיף לזה שווקים שעלו בעצם מרץ האחרון בשישים, וחלקם ביותר, אחוזים. בעצם השווקים לא צריכים תירוץ בשביל קצת להתממש וקצת לרדת, וכמו שאמרתי, הבאז התקשורתי של הסיפור הזה תוסיף לזה חברות דירוג שמגיבות באיחור ובהיסטריה, אתה מקבל תגובות תנודתיות וסטיית תקן מאוד גבוהה. אף אחד מאלה שתכננו חופשה ביוון בתקופה הקרובה לא צריך להיבהל מזה כל כך, נכון? לא מרגישים שום שינוי ברחובות. זה נוזנה דלת פרד טלוויזר, בזלתי. זה נוזנה דלת פרד טלוויזר, אבל בזלתי. 15% מהתוצר של יוון, הירידה בתיירות כרגע ביוון, סדר גודל של 15% הם חשים בירידה בתיירות. עדיין, אתה לא תרגיש עם כלום, זה... אוקיי, נרגענו. אייל קליין, תודה רבה על השיחה הזאת. מקווה שעזרתי, תודה לך. עד כאן לילה כלכלי של יום רביעי, הנה התמונה, הכל לשעזור מהסנטר, כמה עשרות אנשים, אולי כבר קצת יותר, כמה רבע שעה לפני המכירה של האייפונים, לפחות שם. יש עוד נקודה בקנן איילון, בכל אופן, מי שזה עושה לו טוב, שיהיה חג שמח. אנחנו נהיה כאן גם מחר, תגובות, הערות, הצעות, בקשות, כל אתם מוזמנים לשלוח למייל שלנו. גם בטלפון הנייד אפשר לקבל אייטם אחד של לילה כלכלי בכל יום בווידאו, זה עולה שקל, שולחים אס-אמס. עם המילה כלכלי, במספר 1397, אפשר לצפות לנו גם בלילה 10, כאמור נהיה כאן גם מחר אחרי היום שהיה, לילה טוב, להתראות, תתחדשו. תופס מודריטה.